canonical secure from scratch. אז היינו צריכים להוסיף את ה-dependency הזאת. אז הוספנו אותה, אני מראה איפה, כן, זה בקובץ build gradle KTS. למעשה זה היה שם והוצאתי מהערה. ואז אני רוצה להריץ את BZB. איך אני גולשת לאינדקס HTML, בואו נגלוש, localhost, אינדקס HTML, ומה קורה? אני מקבלת את היוזרנם ואת הפסוורד להקיש, זה אוטומטית נוצר על ידי ספרינג. אם אני אכתוב את השם משתמש user, ואני אקח את הסיסמה מכאן, נוצר אוטומטית על ידי ספרינג, אז אני אוכל להתחבר. ואופס, לאן הגעתי? לא כזה טוב, כן? כי בסופו של דבר זה החלון של הלוגין, החלון של הסיינאפ או של הלוגין, אני רוצה משהו אחר. מה אני רוצה? אני רוצה שאחרי שעברתי לוגין בהצלחה, אני ארצה להגיע לעמוד שמעניין אותי. למשל, ראינו בשיעור שעבר את main HTML. אוקיי? אז נכון, אני יכולה להגיע אליו עכשיו, אבל אני רוצה שזה יקרה אוטומטית. אגב, בואו ננסה לראות מה קורה פה מאחורי הקלעים. אולי נוצר איזה קוקי, איזה משהו שיכול לרמז לנו מה נעשה פה. כן, אנחנו רואים שיש פה איזה קוקי שקוראים לו J-Session-ID, זאת אומרת Java Session-ID. מה יקרה אם נמחוק אותו נגיד, האם נצליח עדיין לגלוש? לא. זאת אומרת, כן, אז ה-Session-ID הזה הוא משמעותי מבחינתנו. אם אני אכתוב עוד פעם את ה-user, את הסיסמה, אני אוכל לחזור חזרה לשם, והפעם, כשאני אגלוש למיין HTML, אני אוכל להיכנס. אבל שוב, אני רוצה שיהיה לי פה redirect. אז מה אני יכולה לעשות כדי באמת להשיג את ה-redirect המיוחל הזה? בואו נסתכל. למעשה מה שקורה מאחורי הקלעים, עבור כל בקשת HTTP, אז ספרינג למעשה יודע, יש לנו מעל, נגיד בטאסק היה לנו אנוטציה שהיה כתוב טאסק, ואז ברגע שמישהו ניסה לכוון סלש טאסק, הספרינג הפעיל בשבילנו מתודה שקוראים לה get task, וככה למעשה קורה בכל המתודות שיש בכל קונטרולר וקונטרולר. חוץ ממקרים שמוגדר אחרת. אז אנחנו יכולים בקונפיגורציה להגדיר Security Filter Chain, ושם אנחנו יכולים להגדיר גם דברים אחרים. אנחנו יכולים להגדיר, למשל, שנגיד main.html יבוא אחרי ניסיון מוצלח של לוגין. אז יש לנו כאן קלאס תחת config, בואו נוציא אותו קצת מהערה ונבדוק איך הוא יכול לעזור לנו כדי לקבל מעט יותר גמישות. לקלאס קוראים Security Config, וכאן יש לי אפשרות לקסטם Security Filter Chain. למעשה מה שמוגדר כאן זה שכל בקשה שהיא index.html או משהו שנמצא בתוך תיקיית CSS או בתוך תיקיית JavaScript או images או login או error מותר, זאת אומרת היוזר יצליח להיכנס אליו, וכל שאר הבקשות פשוט תדרושנה אותנטיקציה. וכאן את אותו טופס לוגין שראינו אותו נוצר אוטומטית לפני שנכנסנו לקוסטומיזציה הזאת, אז פה אני חייבת לאפשר את זה. בואו נראה מה קורה אם אני לא אעשה את זה. נשים את זה בהערה נגיד, וגם את זה נשים בהערה. ונראה מה יקרה. נריץ. סכן. אוקיי, אני מקבלת 403. כן? עם בעיית אוטוריזציה. בסדר, אבל אני רוצה לאינדקס. 403. אולי לוגין? 403. אוקיי, זאת אומרת, Houston, we have a problem. אז בואו נאפשר קצת משהו. אוקיי, אז אני מאפשרת קצת יותר, אינדקס HTML, ותיקיות CSS ו-JavaScript וכולי. ואני גם מאפשר את
לוגין פורם, שאילולי הקלאס הזאת, אז הוא גם היה גם ככה עובד. זה כנראה לא יקדם אותי הרבה, אבל לפחות נראה שמשהו עובד. לא עצרתי אותו. בואו, נשתכנע. יאללה. בואו נראה מה יקרה עכשיו, אני אעשה index.html. מה זה הדבר המכוער הזה? אז בואו נסתכל, באמת, למה קיבלתי כזה דבר? נעשה F12 רגע. הופה. איפה התמונה הזאת? קובץ תמונה הזה, הוא לא נמצא בתוך קובץ אימג', בתוך תיקיית אימג'ס, הוא מופיע ככה סתם, בתוך הסטטיק, אז צריך קצת לסדר שם את העניינים, כדי שבאמת הפילטר יעבוד, ונראה תמונות. אז אם אתם זוכרים, פה כתוב בפילטר שאנחנו מאפשרים את מה שנמצא בתוך תיקיית אימג'ס, כיוון שהתמונה סתם הייתה זורקה שם בתוך הסטטיק, אז לא ראינו שום דבר, אני אשאיר לכם לסדר את זה. ומבחינת הלוגין, בואו נראה מה קורה. אוקיי, אז יש לי את החלון לוגין, רק נראה שהכל עובד בסדר, ושלא הרסתי שום דבר. הנה, נעתיק את הסיסמה. יאללה. יש פה משהו. וואי. תראו מה קרה לי כאן, איזה דברים. אין לי פה CSS, אז הוא מציג לי את ה-CSS בצורה כזאת פשוט מזעזעת. טוב, בואו נסדר את זה רגע. נגיד, איך קראו ל-CSS הזה? בואו נלך לפה. הנה פה תיקיית סטטיק. חייב לזה לנו תיקיית סטטיק. resources, נכון. ואיך קוראים ל-CSS הזה? Welcome CSS. טוב. בואו נוסיף אותו רגע. אתם אחרי זה תעשו משהו קצת יותר מסודר. Welcome, CSS. Welcome. אוקיי. נריץ אותו. נקבל משהו קצת יותר טוב מהזוועה הזאת. את הסיסמה ניקח מכאן. ואיזה כיף. הצלחתי לעבור לוגין. אבל למעשה אני רוצה ללכת למיין HTML, ואכן אני נכנסת. זאת אומרת, חזר לי המצב הקודם. עכשיו אני רק רוצה עוד דבר קטן, אם אפשר, אני רוצה שיהיה רידיירקט אוטומטי. בלי כל הדבר הזה. אז כדי להצליח לעשות העברה אוטומטית, אני צריכה, בואו נראה, נעזור בשקופיות, לא זוכר לי בעל פה. לא כתוב לי כאן, אז תכף נראה. מה אני רוצה? אני רוצה שאחרי שהוא עובר לגין, הנה פה. בפורם לוגין אני צריכה שיהיה בדיפולט successful לוגין, שילך לmain.html. אוקיי. וזה פה הסיפור, בואו נקווה שזה גם יקרה. אז אני שוב פעם מנסה להתחבר. אני לא אצליח. אני אכתוב user. אני אקח את הסיסמה האחרונה שנוצרה.
יאללה, הצלחתי להתחבר. יופי. אז זה אומר שאחרי הלוגין עכשיו יש לי, נוח לי וטוב לי, שאני מצליחה להיכנס פנימה. בואו נמשיך הלאה. זה עשינו. אוקיי. מה שאני אבקש עכשיו, זה באמת לנסות קצת לעבוד בצורה יותר מסודרת, להכניס את כל הקבצים של התיקיות, מה שצריך, אפילו לתיקייה בשם פאבליק, ולנסות לראות איך זה עובד, באמת תקבלו מזה תצוגה קצת יותר טובה, ונמשיך הלאה. בשלב הבא, מה שנבקש מכם לעשות, זה להעתיק את התיקיות, את התיקייה אוף שנמצאת בתוך הספוילרס, ובואו נתחיל לממש חיבור קצת יותר ריאלי, קצת יותר רציני מאשר איזושהי סיסמה שמג'ונרטת בטרמינל ויוזר שקוראים לו יוזר, ומה שאנחנו רוצים שיהיה לנו מאחורי הקלעים זה באמת גם איזשהו קלאס שיכיל את הנתונים של הלוגין, גם איזשהו ניסיתי להגיד קלאס והש, וגם קלאס שיהיה אחראי על נושא של השינג של הסיסמה. מה זה השינג? אני מזכירה שאנחנו יכולים לאחסן סיסמה כקליר טקסט, וזה ממש לא כדאי לעשות את זה. אני אפילו לא אומרת למה, מי שלא יודע שילך לחקור. הדרך השנייה שבה לפעמים אנשים מציעים לאחסן סיסמה זה בצורה מוצפנת, אבל גם אני לא ארצה להצפין סיסמה, בגלל שסיסמה אם היא מוצפנת זה אומר שיש מפתח שגם יכול לשחרר את ההצפנה, ואין לי שום סיבה בעולם למה לחשוף מהי סיסמה. אני רק רוצה לדעת אם הקישו אותה נכון או לא, אבל אני אף פעם לא רוצה לדעת מה הסיסמה, אז אני בגלל זה משתמשת בהש, שזו אמורה להיות, כן? אם זה הש טוב, אם זה פונקציית הש טובה, אז בעבור כל ערך צריך להיות רק ערך אחד ייחודי לו, שלמעשה הוא ההשינג שלו, כלומר לא ייתכן שבאלגוריתם הש טוב יהיה הש זהה לשתי סיסמאות שונות. אני אצטרך קלאס של storage, ובקלאס של הסטורג' אני יכיל מתודות כמו create user ו-find user, ואנחנו צריכים איכשהו גם לחבר את כל הטוב הזה לתוך הלוגין פייג', אז בשביל זה אנחנו נשתמש בעוד קלאס שלמעשה יהיה סרוויס לעמוד הלוגין. ולמשימה, אז תעתיקו את התיקייה, תתחילו לממש את מה שצריך לעשות בתוך הקלאסים האלה, ונראה אתכם בצד השני. שוב, אני מדגישה, המטרה, היה לנו לוגין, קיבלנו את הלוגין מספרינג, עוד קצת התאמות שעשינו באמצעות הפילטר, אבל עכשיו אנחנו רוצים לכתוב לוגין נורמלי, שקצת תומך בעוד כמה משתמשים, ולא רק באחד שהסיסמה שלו מג'ונרטת בטרמינל. אז אני הייתי אור, מסיקים פרום סקרץ', נתראה אחרי העבודה.